מה אומר, מה עושה ליצן בחדר כושר? ליצן בחדר כושר, מה עושה? פתיחות. יפה, כל הכבוד. פתיחות. יפה, חזק וברוך. שתהיה גדול בתורה ובחסידות. טוב, אנחנו רבותיי נלמד על חודש אלול. הכנתי המון דברים יפים. נתחיל עם פרפרות, אחר כך נגיע לקבלה. צריך גם ללמוד גם קצת קבלה. חסידות גם קצת קבלה צריך. אז באמרי פנחס מקוריץ, שהוא תלמיד הבעל שם טוב, הרי בעל התניא הוא תלמיד של המגיד מנזריץ', נכון? וגם הנועם אלימלך וגם הקדושת לוי. אבל האמרי פנחס מקוריץ הוא לא תלמיד של המגיד, הוא תלמיד ישיר של הבעל שם טוב הקדוש. זאת אומרת, הוא מקדמוני החסידות. הוא כותב דבר מאוד מעניין, שמותר להגיד תהילים בלילה בחודש אלול. הרי ידוע שנזהרים כל השנה, לא לומר תהילים בלילה, בחצי הראשון של הלילה. אז איך הוא יכול להגיד כזה דבר בחודש אלול? אתה יכול להגיד תהילים גם בתחילת הלילה. ידוע שלא קוראים מקרא. מקרא ותהילים זמיכה למקרא לא קוראים בחצי הראשון של הלילה. אחרי חצות לילה זה כבר יותר קל. אז התשובה רבותיי, מה הטעם לזה שלא קוראים בלילה? כי באריזל כתוב שאסור לעורר את הדין, ואם בלילה של זמן של דינים אתה קורא מקרא, ומקרא זה בעולם העשייה, כל התנ"ך זה עולם העשייה בעצם, אז זה מעורר את הדין. כן, כמו שקובלים הספרדים גם כן לא מסתפרים בלילה, גזירת ציפורניים זה מחלוקת. הרב כדורי התיר, יש כאלה שמחמירים לגזור ציפורניים בלילה. זמן שיש להם כוח. כן. אבל לקרוא מקרא זה מפורש ברבנו אריזל שלא קוראים מקרא בלילה. אז לכאורה, איך הוא אומר כזה דבר? אז אני אגיד לכם. אז אני מצאתי, אבל אמרו בזמנים כאלה, אז כאילו שבזמנים שהם פחות אפשר גם בלילה. יפה מאוד. מה שאתה אומר בעצם, זה מה שכתוב ברבנו אריזל, אני הבאתי שער רוח הקודש, אני קורא לכם בפנים. מה פתאום כל ראש חודש אלול יש לו מעלה שאפשר לקרוא מקרא בלילה? אז ככה, כתוב ברבנו אריזל, שנייה אחת בעצם, פה. גם בשבת אסור כאילו באופן כללי? לא, בשבת וביום טוב כתוב מפורש שמותר לקרוא בלילה, מקרא. זה כתוב במפורש. אז עכשיו ענית לי על זה, עכשיו אני יודע. אבל כל חודש אלול זה יש גם ימות החול. אז אגיד לך, אבל לא, אבל למה, עכשיו אני אסביר לך למה באלול. כן, יפה מאוד. כי באלול, לפי אדמו"ר הזקן, מהירים, י"ג תות הרחמים. תיקוני דיקנה. כן, כמו ביום טוב. כן, י"ג תות הרחמים. זה מה שבאתי, יפה מאוד, זה אדמו"ר הזקן אומר, והמקור של זה, זה מה שבאתי לקרוא בעצם, זה באריזל. החודש אלול רק. כן, רק חודש אלול, כל החודש מי"ג תות הרחמים. אז אין בעיה. כן. רק אני רוצה לחפש לקרוא לכם את זה בפנים. איפה האדמו"ר הזה כן מביא את זה? כל הדרושים לחודש אלול, אבל כל במשל שהמלך בשדה. כן, זה המשל על זה מן הסתם. אז הוא מסביר את זה שם. נכון. שיש שתי סוגים של י"ג תות הרחמים. מה זה שני סוגים, הוא אומר? יש י"ג תות הרחמים, הרי מה זה, החודש אלול זה אני לדודי ודודי לי, ואז הוא בקבלה. הנה מצאתי זה, סליחה. הנה, כי בחודש אלול נפתחים י"ג מקורות של י"ג תיקוני דיקנה דעתיקה, ומאירים למטה באבא ואמא, כן? ולכן הוא אומר, טוב לכוון בכל הימים האלה של חודש אלול, ייחוד שנקרא ייחוד סג הקסה. סג וקסה. אני צילמתי לכם את זה, אני אחלק אחר כך למי שרוצה. סג זה בינה. זה נקרא ייחוד של חודש אלול. סג יפה מאוד זה בינה, וקסה זה אקיה. קסה? איך כותבים את זה? זה סג, שזה הוויה. קס"א. עם יודין ואלף באמצע, וקסה זה שם אקיה במילוי יודין. אז סג וקסה, כן? זה יוצא גימטריה דרך. ויש פסוק,
כה אמר השם הנותן בים גימטריה שם בן, הנותן בים דרך, זה ייחוד סג הקסה. אז פה כתוב, זה ממש כאילו, מישהו עשה את זה במחשב בצורה יפה, שסג הקסה מאירים בשם בן, וזה נפתח בכל חודש אלול. ולמעשה זה ההשתלשלות מה אנשים פשוטים כמונו צריכים מסוגלים לכוון? זה דבר פשוט, זה יש... רק את שתי להסתכל על הדף הזה אפילו פעם... שתי השמות האלה, סג הקס? כן, אבל שזה גם ממתק את שם בן, זאת אומרת, בן אדם רואה את זה, זה בעצם הכוונה מה, בעיקר לכוון את זה בשומרים את י"ג מחמים או שזה... לא, זה אפשר, כתוב באריזה שזה אפשר כל יום כולו. כל הזמן. כן. והכי נראה אפשר לראות? אז עכשיו למעשה כיוון שמתגלים תיקוני דיקנה, ככה צריך להסביר, זה הסיבה שהאמרי פנחס אמר שאפשר לקרוא תהילים בכל חודש אלול. אבל בכלל הבן איש חי שואל שאלה, למה צריך את 30 יום חודש אלול ורק אחרי זה 10 ימי תשובה? למה לא מספיק ישר מראש השנה יום הדין לעשות 10 ימי תשובה ולהגיע לכיפור? למה אני צריך 30 יום חודש אלול הכנה עוד לפני 10 ימי תשובה? נתת לי כבר 10 ימים להתכונן ליום כיפור. למה אני צריך את כל חודש אלול? אז מה ראש השנה? מה עם הכנה לראש השנה? מה עם הכנה לראש השנה? יום-יומיים אני אתכונן לראש השנה. למה צריך את כל חודש אלול להתכונן? ובכלל, מה ההבדל בין הימים של חודש אלול ל10 ימי תשובה של חודש תשרי? אז הבן איש חי אומר ככה, יש 2 מיני יצר הרע. יש מלאך רע מצד הקליפה, כן? כמו שכתוב, בראתי יצר רע, בראתי לו תורת הבלים, וזה יצר רע רוחני. ויש יצר רע שנולד מזוהמת הנחש, שדבוקה בחומר אדם מצד התולדה. זאת אומרת שהאדם גדל והגוף שלו גדל עם החיים, אז התאווה שלו גדלה. אבל יש עוד סוג אחר של מלאך יצר רע שהוא רוחני, שהוא לא קשור לגשמיות. אז אומר הבן איש חי, אומר ככה, האדם שהחומר שלו זך, יצר הרע שלו יהיה קטן וחלש. מה שאין כן אותו יצר רע שהוא מלאך רע, גם אצל אדם צדיק שזיכך את החומר שלו, זיכך את התאוות שלו, אז המלאך הרע הרוחני, שזה מבריאת העולם נקרא לזה, הוא חזק אפילו אצל אדם צדיק שחומרו זך מחמת הצדקות שלו. עכשיו הוא אומר, לכן צריך גם אלול וגם תשרי. הוא אומר, להינצל מן היצר הרע שהוא המלאך הרע, שעל זה התורה אמרה, בראתי יצר רע, בראתי לו תורת הבלים, נתנו לנו 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, נכון? יום כיפור, לפני השם תטהרו, זה מתאר אותי מהיצר הרע הרוחני. אבל היצר הרע הגשמי, זה כל אחד והתאוות שלו, כל אחד יש לו את הקליפות, את התאוות שלו, האישיות, שהגוף שלו יתרגל לטיולים, לאוכל, לכבוד, כן? היצר הרע הגשמי, מה שנקרא זוהמת הנחש, לזה צריך את מה? את חודש אלול. זאת אומרת, קודם כל אתה צריך לנקות את עצמך מיצר הרע הגשמי, שזה חודש אלול, ורק אחר כך אתה יכול להגיע למצב שאתה עובד על היצר הרע הרוחני, שזה מבריאת העולם, שזה 10 ימי תשובה. וזו הסיבה שצריך את ההכנה הזאת. אבל למה באמת, יש בספרי קבלה וחסידות הסבר, למה באמת ראש השנה זה יום שנקרא לזה, שמתחדש את השנה. זאת אומרת, איך זה מתבטא שזה היום שבעצם מתחילה שנה חדשה? למה? בגלל שבלוח כתוב א' בתשרי, בגלל התאריך. מה קורה למעלה בשמיים למעשה? שביום הזה בעצם נקרא לזה מתחלפת שנה, ועכשיו יש פה דבר חדש לגמרי. אז גם על זה מצאתי באמרי פנחס מקוריץ, זה בצד השני של הדף, הנה. אני קורא לכם דבר מאוד מאוד, הוא בעצם מסכם את כל הרעיון של האריזל בקבלה על ראש השנה, מסכם את זה בכמה משפטים. הוא אומר ככה, בראש השנה נתחדש העולם והתורה והנשמות. גם הנשמות שלנו
מתחדשות בראש השנה, לא רק העולם. ולכן, קודם ראש השנה יש קטנות בסוד הדרומית, שנופל שינה על זה, שהוא התורה. ידוע שזה איירנפין, פרצוף זה, בקבלה, הקודשי הבריך הוא כביכול בראש השנה ישן. מה עושה תקיעת שופר לפי הקבלה? המשנה ברורה אפילו הביא את זה, אתה מעורר את הרצון למלוך. כן, אתה מעורר את הרצון למלוך, את הרצון של מי של קודשי הבריך הוא של הקדוש ברוך הוא. כביכול בדרך משל הקדוש ברוך הוא ישן, ואני מעורר אותו. כמו שקרה בחנוכה, שהמן אמר הקדוש ברוך הוא שלהם יושן, אז זה ישן. ישנו עם אחד מפוזר, בפורים, אז יש ישן ור. בפורים, סליחה. אנחנו בחודש שופר, וכסף לא חגנו, שיש את הכסף באותו יום. אז הוא אומר, הרי האדם עצמו כל לילה שולח לישון, מה אתה אומר בקריאת שמע למיטה? בידך הפקיד רוחי. בידך הפקיד רוחי אתה מוסר את הנשמה שלך כביכול לשכינה הקדושה. אז הוא אומר, ואז אתה אומר בבוקר, חדשים לבקרים רבה אמונתך, מודה מלפניך, שהחזרת בנשמתי רבה אמונתך. זאת אומרת שהנשמה התחדשה בזה שאתה היית יושן. אז הוא אומר, רבי פנחס מקוריץ, שאותו דבר כביכול, כל הבריאה כולה, וכל העולם, וגם כביכול הקדוש ברוך הוא בעצמו, והנשמות שלנו, בראש השנה כביכול הקדוש ברוך הוא ישן, והשינה הזאת היא בעצם עושה שאחר כך הקדוש ברוך הוא מתעורר מהתקיעת שופר, אז בעצם נעשה בריאה חדשה. אז כל העולם נעשה בריאה חדשה, וגם אנחנו נעשים בריאה חדשה. ולכן, למה בספרי המוסר תמיד כתוב לך שיש עניין ביום הדין, בתקיעות של השופר, חוץ מלערער תשובה, לקבל על עצמך איזה קבלה חדשה. מה העניין בזה? אני עוד שהייתי ילד, הייתי שומע תקיעת שופר בית הכנסת, תמיד החזן, הדרשן, הרב היה אומר, רבותיי, עכשיו לפני השופר תערערו בתשובה, מי שיכול לקבל לעצמו איזה קבלה חדשה. מה העניין? אז רק השנה הבנתי את זה. שלמדתי מרבי פנחס קבלת מלכות שמיים. טוב, זה ברור, אבל כל השנה זה טוב קבלת מלכות שמיים. למה דווקא עכשיו השופר? כיוון שהשופר מעורר את הקדוש ברוך הוא כביכול שהוא ישן, ואז אני אומר, נעשה בריאה חדשה, כמו אדם שישן, מקבל את הנשמה בבוקר מחדש, נעשה בריאה חדשה. אז גם אתה, אם אתה רוצה שנה חדשה טובה, אתה רוצה להתחדש באמת, כן? תקבל על עצמך דבר חדש שמעולם לא עשית אותו. כן, אדם מקבל רכב חדש להבדיל, אז אתה הולך קודם לעצמך איזה כיסוי להגה, איזה, לא יודע מה, איזה ריחן לאוטו, כי כבר קיבל, אז אם אתה מקבל שנה חדשה ונשמה חדשה, כי כל העולם כולו מתחדש, תקבל קבלה חדשה בעבודת השם, זה בעצם המכה בפטיש, זה מה שנותן לי ועוזר לי בעצם, שאני אעשה בריאה חדשה לגמרי. זה כל העניין בעצם של, ולכן זה בדיוק לפני השופר, כי בשופר כביכול, קודשי הבריך הוא מתעורר, ויש מחלוקת מקובלים, אם מותר ללכת לישון, כן, אחרי חצות היום, כתוב באריזה, בשאר הכוונות, שאחרי חצות היום המערכו אומר, ראיתי את האריזה שכבר היה את התקיעות, אז קודשי הבריך הוא התעורר, היה כבר הולך לישון. אז נחלקו המקובלים הספרדים, אם זה דווקא ביום השני, או אפילו גם ביום הראשון מותר לישון. דעת הבן איש חי שאפילו ביום הראשון כבר אפשר לישון. אבל יש מקובלים אחרים, ביניהם כף החיים, בית לחם יהודה, כן, השמן ששון, נחלקו בזה, אני לא זוכר את הדעות בדיוק, אבל יש כאלה שאומרים לו, גם ביום הראשון, ביום הראשון אסור לך עדיין לישון, כן? רק ביום השני אחרי תקיעות מותר לך לישון. למה? כי השינה בעצם עושה אותי בריאה חדשה, ואם כבכל קודשי הבריך אני עכשיו עוררתי אותו, אז אם אני יושן, אני גורם לו לישון מחדש. ולכן, יש כאלה מקפידים שביום הראשון, גם אחרי חצות לא לישון, רק ביום השני. עשיתים, מעדיפים לא לישון, אומרים שלא ישן המזל. כן, כתוב, מאן דדמיך ברשת דמיך מזלה. ככה כתוב בירושלמי. לפי הפשט, באמת זה צריך להישאר כל היום כולו. אבל האריזל בגילה בקבלה, וככה פוסקים בן איש חי, כף החיים, המקובלים הספרדים, מה זה המזל? לדעת תקנה, שתבינו. שאחרי חצות כבר אפשר ללכת לישון. המזלות נמצאים בתקנה. יש שני מזלות שנמצאים בתקנה. נוצר, חסד ולאלפים, שני מזלות. זהו. זה המזלות. אז עכשיו,
איזה קבלה, בוא נגיד כל אחד מאיתנו רוצה לקבל איזה קבלה, מה, אני הסתפקתי מה עדיף להשתפר, נקרא לזה בלימוד תורה, או בתפילה. בכלל, המעלה של מי יותר גדולה, לימוד תורה או תפילה? אז מצאתי, אני קורא לכם, דרך אגב, בימים האלה, תמיד חודש אלול נהגו יותר בתפילות. יפה מאוד, מה שאתה אומר, רבי בצלאל, זה החידה כותב במפורש, סוגרים את הספר, שהוא אומר, סוגרים את ספרי. לא סוגרים ממש את הספר. למעטים. סוגרים את הגמרא ופותחים את התהילים, אומר נגיד ככה. אם היית רגיל 180% לימוד תורה, אז מורידים על לימוד תורה כדי לתת לתפילה. החידה כותב את זה שמעטים בלימוד בשביל להרבות בסליחות ובתחנונים. יפה מאוד. אבל לעומת החידה, אני מצאתי דבר פלא באדמו"ר הזקן בשולחן ערוך הרב, אני אקרא לכם את הלשון שלו, דבר מפליא ביותר, כי ידוע, הרב יורם מברדיצ'ב תמיד היה אומר, שעד הארי ז"ל והבעל שם טוב, עיקר התיקון העולם זה היה בתורה. מהארי והבעל שם טוב, עיקר התיקון שלנו זה בתפילה, זה להתפלל בדבקות, להתחזק בתפילה, זה עיקר התיקון. לכן מייחסים תמיד לבעלי החסידות, גם האדמו"ר הזקן, שעיקר ההשקעה זה בתפילה. אז אני מצאתי בשולחן ערוך הרב, סימן א', סעיף ט', שכותב האדמו"ר הזקן, זה שכל השנה כולה סימן א', זה הקימה בבוקר. הוא אומר ככה, טוב מעט תחנונים מהרבות שלא בכוונה, מעט תחנונים, אבל עם כוונה, זה עדיף מאשר הרבה, אבל בלי כוונה, וכן בתלמוד תורה, ומי שיש לו לב להבין ללמוד, אדם שיש לו לב שהוא מבין טוב בלימוד, הוא לומד, הוא יודע להבין לימוד, טוב לו ללמוד מלהרבות בתחנונים. אם אתה יודע ללמוד גמרא, רמב"ם, שולחן ערוך, או חסידות בעיון ולהבין טוב, אמר זה עדיף מאשר מלהרבות בתחנונים. קושיה עצומה. איך זה מסתדר עם החידה שאמר שבחודש אלול ממעטים בלימוד בשביל להרבות בתחנונים? ויותר מזה, אני מצאתי ברבנו הארי ז"ל, בשער הכוונות, שרבנו הארי ז"ל כותב ככה, שאדם, אפילו שיקום משנתו וזה יהיה קרוב לעמוד השחר, אל תחוש לעסוק בתורה באותה שעה, רק שתעשה סדר הבחייה, הכוונה תיקון חצות, ואחר כך אם יישאר זמן תעסוק בתורה. זאת אומרת מפורש ברבנו הארי ז"ל שאדם קם מאוחר מאוד לפני עלות השחר, נשאר לו כמה דקות. הוא לא יכול להספיק גם ללמוד תורה וגם תיקון חצות. לפי הארי ז"ל מה עדיף? תיקון חצות על לימוד תורה. איך זה יכול להיות? הרי כל הזמן הפליגו חז"ל שתלמוד תורה כנגד כולם. הארי ז"ל לא ידע את זה? אמר תיקון חצות או לימוד תורה, אל תחוש. זה לשון מאוד חריפה של הארי ז"ל. אין לך מה לחוש אפילו לעסוק בתורה באותו זמן, כי התיקון חצות הרבה יותר חשוב. אז לכאורה זה כמו החידה שתחנונים עדיף מלימוד תורה. איך זה מסתדר עם האדמו"ר הזקן? אני אמצא לכם עוד מקום, מביא לכם כמה מקורות של סירות ואחר כך ניישב את זה. אומר הארי ז"ל בשער רוח הקודש, מצאתי עוד מקום שהוא כותב ככה, לגבי הייחודים, אנחנו לא יודעים ייחודים, אבל צדיקים שיודעים ייחודים, נגיד כמו הרב כדורי, כן? הרב מרדכי שרעבי, בבא סאלי, היה קדושי עליון שיודעו לעשות ייחודים. גם בדורנו, הרב תדהר, שליטה, זה יהודי צדיק, תלמיד חכם ירא שמיים בירושלים, שאני מכיר ואני יודע עליו, שהוא יודע לעשות ייחודים. אז כותב הארי ז"ל שאדם שעושה ייחודים, כן? אל תאמר שעסק התורה גדול ואין ראוי לבטלו. מה אתה עכשיו עושה ייחודים? תלמד עכשיו גמרא כתובות, גמרא קידושין, שולחן ערוך, הלכות שופר. אם אתה עושה ייחודים, אל תחשוב שעסק התורה גדול ואין ראוי לבטלו, כי עניין הייחודים הוא גדול מעסק התורה, כי מייחד העולמות העליונים, וגם הייחודים עצמם זה נקרא עסק התורה וייחוד והכל ביחד, כי בכל הייחודים זה במעלה בדיוק כמו של עסק התורה. בזה אני מתרץ רבותיי, למה תיקון חצות הארי ז"ל אמר, תגיד תיקון חצות לא צריך ללמוד תורה, כי תיקון חצות מה זה? זה ייחוד. ידוע שבחצות לילה יש ייחוד של יעקב ולאה, לא רחל. רחל יורדת לביאה, ולכן יושבים על הארץ, אומרים תיקון חצות.
אז הזיווג בשמיים, הייחוד בשמיים שנעשה בחצות כל לילה, כל השנה בחצות לילה, יעקב ולאה. כשאדם עושה תיקון חצות, בעצם התיקון חצות זה ייחוד. אז ייחודים מעריז על גילה, שמה? זה ממש כמו עסק התורה, זה אפילו גדול, אפילו יותר גדול מעסק התורה. אוקיי, אבל איך נסתדר עם הסתירה של החידה והאדמו"ר הזקן? לפני שאני אתרץ את זה, חייבים להביא מהאדמו"ר שאני הכי אוהב, שזה הרבי הרש"ב. הרבי הרש"ב דן שאדם בבוקר הוא לומד תורה לפני התפילה, והוא מתפלל, והוא לומד תורה גם אחרי התפילה. היו צדיקים שככה היו עושים. אז הוא אומר, איזה תורה היא באמת הרבה יותר גבוהה, יותר חשובה. אז הוא אומר... מתי? שלפני או אחרי? זה מה שהוא שואל, זה מה שהוא שואל. איזה תורה היא יותר גבוהה? ההכנה לתפילה, להביא אותי להתקשרות בתפילה, לדבקות, או לימוד שאחר התפילה? לימוד אחר התפילה. הלימוד שאחר התפילה. אתה אומר את זה לבד, מסברה? או ששמעת את זה ממני פעם? מנחש? אתה לא סתם מנחש, אתה אומר את זה מסברה. אז אתה צודק. אומר הרבי הרש"ב, אני קורא לכם. זה פלא עצום מה שכתוב פה. זה גם סוג של ייחוד כזה, הלימוד אחרי התפילה. נכון, איווא. אומר, בתפילה אומר רבי הרש"ב, גם שנעשה בבחינת קירוב לאלוקות, הרי תפילת העמידה זה עולם האצילות. מספרים על רבי יעקב אבוחצירא, שהוא היה מתפלל כזה בדבקות, שפעם אחת, הבית הכנסת של רבי יעקב אבוחצירא שמעו יריות, אז הבינו שאולי יש פה ערבים, באו ערבים מהאזור ומתחילים לירות. יש פה איזה מקרה סכנה, כל היהודים ברחו מהבית הכנסת. ברחו, שמעו יריות, חלק התכופפו, נפלו מתחת לשולחנות, חלק ברחו. נגמר היריות, ראו שברוך שם הכל עבר, חזרו אחרי 15 דקות, רואים את האביר יעקב, באותו מקום, ממשיך את התפילת העמידה שלו, והוא לא זז, לא ברח, לא כלום. סיים את העמידה, שאלו אותו, כבוד הרב, מה, אתה לא שמעת יריות, אנחנו כולנו ברחנו. אמר להם, אתם מתפעלים מהסידור, אבל הנשמה שלכם עדיין איפה? כתוב עולם האצילות בסידור, הנשמה שלכם למטה. אני, שכתוב אצילות, הנשמה שלי עולה לאצילות. לא נשארת פה, הנשמה הייתה למעלה, אני לא יודע, לא שמעתי כלום. איזה יריות, על מה אתם מדברים בכלל? לא שמעתי כלום. הנשמה שלי הייתה למעלה לאצילות. אז אומר רבי הרש"ב, שבתפילה, גם שנעשה קרוב לאלוקות, מכל מקום אין האור מאיר בנפשו בגילוי ממש, כי אם על ידי התורה, כי תורה אור. בפרטיות התפילה זה בחינת רצו, והתורה זה בחינת ושוב. והגילוי שעל ידי התורה אחר התפילה, זה בחינת תוספת אור בתורה. זאת אומרת, שהאור של התפילה זה רק הערה לבד, והתורה שאחר התפילה מאיר אור העצמי. אתה מכיר את הלשונות האלה? אור העצמי. במאמרים של הרבי. יש את המושג הזה? יש את המילה הזאת, כן? כן. אבל ברבי הרש"ב זה נמצא הכי הרבה. הוא מתכוון, יש אור של עצמות. המרחב העצמי, האור העצמי. כן, יש אור של עצמות אין סוף ברוך הוא, ויש הערה בלבד של המורה יתברך. הוא אומר, בתפילה, כמה שתהיה קרוב לאלוקות, זה רק הערה בלבד. למה? זה בתוך סדר השתלשלות של העולמות. זה נקרא ממלא כל העלמין, אוקיי? נקרא לזה ככה. אבל האור הסובב כל העלמין, שכביכול זה מחוץ לחלל הצמצום, שאין לו גבול. האור כביכול של עצמותו יתברך כביכול, זה מאיר בלימוד התורה שלומדים אחר התפילה. יוצא לפי הרבי הרש"ב, כמו שהאדמו"ר הזקן כתב, שעדיף ללמוד מאשר תחנונים, שזה תפילה. אז איך בחודש אלול באמת, במעטים בלימוד, כמו שכתב החידה ומרבים בתחנונים, אז אני, נראה לעניות דעתי לתרץ, שבאמת האדמו"ר הזקן והרבי הרש"ב, והם דיברו על כל השנה כולה. כל השנה כולה, ודאי שעסק התורה, אם אתה יודע ללמוד, זה הרבה יותר גבוה, חוץ מתיקון החצות וייחודים, כי ייחוד זה יותר גבוה אפילו מלימוד תורה. אבל אם אני משווה לימוד תורה
מול תפילה, אז ודאי שמעלת הלימוד יותר גבוה מתפילה, אבל בחודש אלול שאני צריך לבקש רחמים תחנונים עליי ועל בני ביתי ועל כל עם ישראל, על המצב של החיילים, החטופים, כל המלחמה, אז זה, כמו שאמרת מקודם, עוזים את הגמרא, תופסים את התהילים, כי לבקש תחנונים, כן? לבקש תחנונים, לבקש מחילה ולבקש, איך אומרים, לצאת זכאי בדין, פה כבר כביכול לימוד, כביכול כבר לא יעזור, פה כבר צריך כביכול להתחתק כמו עבד לפני הקדוש ברוך הוא, וזה צריך את הסליחות, את אבל יש תקיעת גישה שופר. כזאת שאומרת, שגם אני לא שיודע לימוד, אני אלמד, והשם כבר יעשה את מה שצריך, הלימוד כבר גרם לזה שהביא את זה שהשם כבר יפעל את מה שצריך, שהלימוד יפעל כבר את מה שצריך לפעול בעולם. זה השיטה הישיבתית, זה השיטה הליטאית, שהם לא עושים שום דבר חוץ מסדרי הלימוד. אבל אתה רואה שזה לא... צריך הכל, גם את זה... אתה רואה שזה לא הדרך של בני ספרד, לא הדרך של הספרדים, שהם קיבלו את האריזה, את הרשש, וגם זה לא הדרך של בעלי חסידות, של הבעל שם. בוודאי, זה לא בעיה, אבל יש גישה כזאת שאומרת. צריך להיות מצב שאתה מתחבר איתו. אבל בלימוד תורה, אתה שוקע בסוגיה שלך, יפה מאוד. החיבור עם אלוהים. יפה מאוד. אתה, בעצם, מה שבאתי להגיד, אתה כבר אמרת. אני באתי להגיד, הרי הוא בדיוק כבר אמר את זה. מה הרבי הרש"ב לימד אותנו? שהאור של התורה אחרי התפילה זה בחינה ושוב. אבל אם אני לא אתפלל, אין לי את הרצון. אם אני רק תורה, לא אתפלל. לא, רק את התפילה. אז אין לך את הסטארטר, אין לך את המנוע שיעלה את זה. אז התפילה והתחנונים והסליחות זה הדבקות. מה, הם גם אומרים, צריך את שתיהם, תמיד. צריך שלב. אשכנזים מתחילים רק במוצאי שבת שלפני כן, אנחנו גם מתחילים נכון. אבל גם אני אגיד לך, חוץ מסליחות, זה גם החסידים, לא רק הליטאים. חוץ מסליחות, אצל ספרדים היו קוראים תיקוני הזוהר חודש אלול, והנה עכשיו כל יום לפי הבעל שם טוב הקדוש 3 פרקי תהילים, כל בוקר 3 פרקי תהילים. גם לפי החסידים היו אומרים זוהר, נגעו להגיד זוהר בחודש אלול. אבל אצל אחינו הליטאים, מחודש אלול עד מוצאי שבת לפני ראש השנה, לא סליחות, לא תהילים, אין להם דברים מיוחדים. אצלם באמת ההשקעה בעיקר זה בלימוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. יש פה גם מים. תשמע מים. תביא מים. תהיה ברך, יעקב. אשריך, לא נורא, זכית לשבת כן, בשיעור. דקות. פה, עוד מעט זהו. שמה. מתי זה מתחיל? 8:30? כן, עוד מעט. תודה רבה, תהיה בריא. תחזור עליי. בחינה. אז יוצא אם נסכם אפשר לסכם, נקרא לזה את כל המהלך של השיעור ב3 נקודות עיקריות. א', חודש אלול, כיוון שמתגלים בו בעצם י"ג שערי רחמים של הכתר העליון, זה נקרא תיקוני דקנה, אז מחדש רבי פנחס מקורץ אפשר להגיד תהילים אפילו בלילה. זה רחמים גמורים. לכן אני גם, דרך אגב, אני מקל, אם אני קם מספיק בוקר מוקדם לתיקון חצות, אפילו שבלוח כתוב שאי אפשר להגיד תיקון חצות. אני כתבתי גם תשובה על זה בספר שלי, שאני מקל אפילו עד זמן תלית ותפילין להגיד תיקון חצות, בגלל שבסופו של דבר זה בעיקר פרקי תהילים. זה עד עלות השחר? נקרום זה עד עלות השחר. אבל כיוון שבחודש אלול מתגלים שערי רחמים, כמו שאמרנו, יש מעלה להגיד את זה דווקא בחצות, או אפשר לעשות כל הלילה כולו, אפשר להגיד מחצות לילה עד עלות השחר. אבל אני מקל אפילו כמה דקות אחרי עלות השחר גם להגיד את תיקון חצות, ועכשיו שהתחדש לי רבי פנחס מקוריץ, שכל החודש כולו זה מתגלים שערי רחמים, אז בוודאי שאין בזה שום בעיה. ואמרנו עוד דבר נוסף, שההבדל בין אלול לעשרת ימי תשובה, שאלול זה לעבוד עכשיו על התאוות הגשמיות, שזה צרה הגשמי, כן? שמה הגוף שלי בעצם חושק. הרגלים הגשמיים. בדיוק, ואז אחרי שאני עובד על זה, כמו לדוגמה, יש כאלה צדיקים בדורנו,
שמעתי את זה גם מהרב תדהר שליט, הוא מלמד את התלמידים שלו, לא לשתות בימות החול משקאות מתוקים. תשאיר את זה לשבת. כל ימות השבועים אתה יכול, גם יותר בריא, רק לשתות מים, או אתה סוחט אפילו מיץ טבעי מלא, אבל קולה וכל זה... קולה מולה. כן, טוב, פה בשיעור, לכבוד השיעור, לכבוד השיעור זה, אני גם בשיעור זה כמו שבת, השיעור זה נחשב כמו שבת. כן. אבל כשאדם, אפילו בוא נגיד שאנחנו לא תמיד נצליח ליישם, כשאדם בעצם חושב על הנקודה הזאת, שהגוף שלי, אחרי 120 שנה, בסופו של דבר, כן, לא נשאר כלום, והנשמה היא נצחית. זה לפחות בחודש אלול לחשוב על זה כמה שאפשר להתרחק מתאוות. ואז 10 ימי תשובה, זה עניין, אומר הבן איש חי של התיקון, של יצר הרע הרוחני, שזה מבריאת העולם. זה יצר הרע, מה שנקרא מלאך היצר הרע, שכתוב ברא אותו בבריאת העולם, כן. שהוא בעצם בא לעבוד עליי מה? נכון. על רוחניות. להפיל אותי ברוחניות, להפריע לי בעבודת השם, להכניס אותי לייאוש, לנפילות, כל הדברים האלה. זה, אבל כשאדם עובד בחודש אלול, אז הוא רואה את כיכר האום שהדודי לי האיכותי יותר זה דווקא בעשרת ימי תשובה. אני לדודי זה בעיקר זה אלול. יש גם את הדודי לי באלול, אבל יש אומר שמי שבאמת עובד ונותן עבודה בחודש אלול, הוא רואה באמת את הדודי לי האמיתי בעשרת ימי תשובה. מה שאתה אומר, היצר יפה. זה אומר, כמו זה כן, נדבר על זה הרבה בדרושים של חודש אלול, של ראש השנה. יפה מאוד. גם הרבי, זה דומה לרעיון של תפילה ותורה. ככל שנשקיע יותר באור של התפילה, בדבקות, הלימוד תורה שאחרי זה יהיה לי יותר מהיר, יותר נעלה. הרבה אומרים חודש אלול, שזה החודש הכי נעלה מכל החודשים. ואתה רואה את זה מפורש באריזל, אתה רואה את זה מפורש באריזל, גם באדמו"ר הזקן. נפתחים בגלל שערים של רחמים. והדבר האחרון... יכול לקנות הרבה עניינים טובים בחודש אלול. הדבר האחרון בעצם שחידדנו פה בשיעור, לנצל את הזמן. זה כיצד נזכות בדין. איך נזכה בדין? אז אמרנו, כיוון שהעולם כולו וגם הנשמות שלנו מתחדשות בראש השנה, אז תקבל על עצמך קבלה חדשה, דבר חדש, כן? אם אדם יכול כבר מעכשיו, הנה מה טוב, אם לא, לפחות ממש בראש השנה עצמו לפני התקיעות, רבנו תם. איזה דבר חדש של תפילה, של תורה, של מידות, של חסידות, והקבלה החדשה היא בעצם עוזרת לקדוש ברוך הוא להחליט עליך החלטות חדשות וטובות. ולמעשה, כיוון שהגענו למסקנה, כן, שתורה זה יותר מתפילה, לפי אדמו"ר הזקן וגם לפי הרבי הרש"ב. תורה זה כל השנה כולה, כן, תורה זה יותר מתפילה. מעניין, כי בתניא אומר שדווקא בזמנים ההם של פעם, כך היה, שהתורה הייתה יותר, לא דווקא מדבר על תפילה, יותר מדבר על הצדקה. האמת היא שיש פה קצת סירה לספר התניא, כי שם באמת הוא מדגיש את העניין של תפילה, אבל אני רוצה להגיד ככה, שפה לא מדובר על התפילות של החיוב, פה מדובר על תחנונים. אם אדם עכשיו, מה זה תחנונים? הוא יגיד עכשיו, יקרא תהילים, יקרא תיקוני זוהר, והתחיל לקרוא כל מיני בקשות. אם אתה יכול בזמן הזה ללמוד, אז ודאי שזה עדיף. ודאי שזה עדיף. אבל התפילות של החיוב שאנחנו חייבים להתפלל, ודאי שחייב להתפלל אותם, ואדם יכול להגיע בדבקות עילאית. אבל התורה שאחרי זה היא הרבה יותר גבוהה. אז עכשיו... כמו שאמרת, זה השוב. כן. יש פה אורות, ליישב את האורות האלה באמת בכלים, זה הלימוד של אחרי התפילה. נכון, אבל מה שרציתי לחדש, כיוון שהאמרי פנחס כותב, שלא רק העולם ולא רק הנשמות, גם התורה מתחדשת. כי קודשה ברוך הוא ואורייתיו וישראל אחד הוא. נכון? קודשה ברוך הוא זה העולם. ישראל זה הנשמות, ויש את התורה. אם הקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה בראש השנה, והנשמות שלנו גם מתחדשות, אז גם התורה מתחדשת. אם התורה מתחדשת, לכאורה, הקבלה הכי טובה שיכולה להיות בראש השנה לזכות בדין, זה להתחדש בתורה. מה זה להתחדש בתורה? או לחדש בעצמך חידושים בתורה, אם אתה בר ההכי, או
לקבל על עצמך להרבות בלימוד תורה, ללכת לשיעור תורה באופן קבוע, כי הוא כותב האמר פנחס, אני קראתי לכם את זה, הוא כותב שמה שמתחדש, הנה, אני קורא לכם, העולם והתורה והנשמות מתחדש בראש השנה. גם חידושי תורה יש. כן, ולכן מי שיכול, ובוודאי שהוא יזכה בדין, זה קודם כל לבוא לשיעור שלנו קבוע, וגם מי שיכול חוץ מזה באמת להרבות בלימוד תורה בכלל, אז ודאי שנצא זכאים בדין. מי שרוצה, יש לי כאן את הדפים של האיחוד של חודש אלול, יהי רצון שנזכה בעזרת השם להתעלות בתורה ויראת שמיים טהורה ונצא זכאים בדין, אמן כן יהי רצון.